שלום חברים, ברוכים הבאים לגינה היפה שלי, לחצר היפה שלי והפראי. אנחנו למדנו המון פעמים ביחד ולחוד, למדנו מחכמי כל מסורת אפשרית שחייבים לחיות עם הזמן. בעברית קל להבין את זה, להבדיל משפות אחרות, כי כשאומרים שצריך לחיות עם הזמן, הכוונה שצריכים לחיות עם כל מה זמין לנו בכל רגע ובכל עת. כל רגע שעובר, כל יום, כל חודש, כל שנה, כל שלוש שניות ושליש, כמו שלמדנו פעמים אחרות, זה עת רצון למשהו אחר, ואין עת רצון דומה לעת רצון אחרת. והחוכמה היא לזהות באמת מטיב כל עת רצון, מטיב כל זמן, ומשם לקחת כלים, לקחת את הכלים הנכונים לכל רגע ורגע, להשתמש בהם, לתרגם אותם לרגע הנוכחי, לתרגם אותם לכישרונות שלנו, ליכולות שלנו, ועם זה לעבוד. כשהתחיל חודש אדר, לא עשינו זאת בווידאו אלא בכתב, גם בתוך פייסבוק וכהולך בזה, התבוננו על תהליך שקשור למילה אדר, למהותו של החודש, למהותו של העת רצון, את הרצון הזו שנקראת בשם אדר. ואמרנו שהמהלך מתחיל מעדר עם עין, מלשון עדר, מלשון קנייה אל תוך העדר, עד שהבן אדם שנמצא בתוך העדר ושקנוע לו, מגלה ש הוא נעדר מעצמו, הוא נעדר ממהותו. אז הוא עולה עוד דרגה, הוא עולה דרגה לכיוון ההדר עם ה'. ההדר עם ה' זה לשון הידור. לפתע אני מבין שעל אף שאני בתוך העדר, אני צריך להבליט מתוכי את הדברים הייחודיים שלי, את הכישורים שהבורא נתן בי דווקא. להבדיל מכל היתר. אני לא עוד כבשה אחת שעשו ממנה קלון ועוד קלון ועוד קלון, ושכולם בדיוק אותו דבר. אני צריך להדר ולהתהדר בכל הייחודי לי. ומשם, כדי להגיע באמת לניסים של אדר, לפסגה של חודש אדר, אני צריך לעלות מההי עד האות א', ולהגיע למצב של אדר עם א', אדיר במרום השם, נעדר בכבוד על המרכבה, אנחנו אומרים, מי שאומרים תפילת שחרית של שבת. אבל פה העניין הוא לא איזו תפילה כל אחד אומר או לא אומר, אלא מה שהלשון עצמה באה ללמד אותנו. אדר הוא עניין של תהליך. אני מתחיל מתודעת העדר, מתודעת הנעדרות שלי בעקבות היותי שבוי לעדר, משם אני לומד להדר בייחודי לי, במיוחד בי, כדי להגיע למצב בו אני מתחבר לאדיר, לנעדר. ובצלמו וכדמותו אני יוצר כדוגמת הבורא. וככה אני עובד את התיקון שלי בחודש אדר. לא נרחיב בזה, כי עכשיו אנחנו לקראת סוף חודש אדר, ועומדים להיכנס לחודש מרגש מאוד, במיוחד כי הוא בא אחרי חודש אדר. אנחנו נכנסים לחודש ניסן, וניסן זה מלשון נס. ולשון נס זה כבר לא עניין של תהליך, של מהלך, זה עניין של קפיצה. של קפיצה תהומית. קפיצה כמו של ניאו במטריקס. קפיצה כזו, כמו שאדגר אלן פה היה אומר, היה מתוודח על כל מי שמנסה לקפוץ על תהום, והיה אומר, רק דבר אחד דע, קפיצה על תהום אי אפשר לעשות אותה בשתי פעימות, כי אז אתה נופל אל תוך התהום ישר. אתה רק יכול לקפוץ על תהום בפעימה אחת ויחידה. ובכן, זה עניין של חודש ניסן. לפתע, יאמר לנו, במשל של התורה, יאמר לנו עכשיו, אחרי שראית את כל המהלך
המשול לחודש אדר. היית עבד, בעדר היית נעדר מעצמך. אחר כך נהדר בפניך, נהדרה בפניך כל המציאות בתהליך של ניסים ונפלאות ומופתים ומכות ודברים בלתי נתפסים. עכשיו הגיע ניסן, אתה צריך לקפוץ. הקדוש ברוך הוא לא ייקח אותך מכאן לשם. אתה צריך לעמוד על שלך, אתה צריך לשחוט את הכבשה המצרית, אתה צריך לקום וללכת. וזה מעמד קשה. והמעמד הקשה הזה הזכיר לי כמה משלים קטנים שאולי, כפי שעזרו לי להבין, או אני חושב שעזרו לי להבין, או עזרו לי להתחיל להבין לפחות, אולי יעזרו גם לחבריי ורעיי מעבר למסך הזה. אני זוכר, היותי ילד בן 7, שם בהתחלת שנות ה-70, במתנס בשם בואמיוס, בשכונת פוסיטוס במונטווידאו, אורוגוואי. לשם אמא שלי הייתה לוקחת אותי פעמיים בשבוע, כדי שאני אלמד לשחות. אני זוכר את עצמי עם מצוף, מצוף מאלומיניום, ממתכת, לא כמו אלו המתנפחים של היום. אני זוכר את עצמי עם מצוף של אלומיניום קשור למותניים שלי. ואני אחוז, כל כוחי אחוז רעדה, אחוז בשפת הבריחה, פוחד פחד מוות מלעזוב את הדבר המוכר, הדבר הסולידי, המוצק, שבטח אני יכול להתרומם מן המים רק מהאחזי בו. אז פוחד פחד מוות מזה. יכולתי לעשות קצת גלים עם הרגליים, אבל חס וחלילה, נו, מה פתאום לשחות שם אל תוך המים העמוקים? השתגעת, אני אתבע. היה לי מורה שחייה, שקראו לו רוברטו, היה לו שפם שחור, נאה ועדין, והוא היה גם, אם אני זוכר טוב, נגן כינור, היה גם כנר. איש נחמד מאוד, והוא התעקש שאני חייב, שאין מנוס, אני חייב ללמוד לשחות. והוא ניסה לשכנע אותי בכל מיני אופנים, אבל זהו, לא הצליח. אני, מה פתאום, השתגעת, אני לא יודע לשחות, אני אחוז פה, אז אני בסדר, אני בטוח. אם אני עוזב ואני לא יודע לשחות, אז אני יכול לטבוע. ככל שהוא ניסה לשכנע אותי במילים ולשדל אותי, זה לא קרה. אז יום אחד הוא החליט ממש לשנות אסטרטגיה. הוא הגיע עם הנעלי גומי שלו, רכים, והתחיל לאט לאט, פה ושם, לדרוך לי על האצבעות. אני אחוז על שפת הבריכה, הוא דורך על האצבעות שלי, הוא מניח את הרגל שלו, כף הרגל שלו על האצבע שלי, ולוחץ לאט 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 עד שאני מוציא את היד, אבל עדיין יש לי עוד יד. אז הוא עובר ליד השנייה ואני לא שם את היד הזה, וככה משחקים ומשחקים, והוא דורך לי על הרגליים, וזה לא נעים. עד שאין מנוס, אני לא יכול כל הזמן להיות במשחק הפינג פונג הזה, ולא לגלות שוואלה, נראה שאני שוחה. כי אני לא באמת אחוז באופן רציף בשום דבר, ואני לא תובע. אז לקינוח, לרגע אחד, הוא עשה תנועה מהירה. פף פף. שם את שתי רגליו על ידיי, ואני נאלצתי להוציא את הידיים כדי שלא יכאב לי, ולעשות ככה, והנה, אני שוחה. בעצם היום הזה, אני שוחה. טוב, אני לא כל כך שוחה. אני שוחה בכנרת כמה פעמים בקיץ, כל שנה, אבל אני יודע לשחות. ואני מודה לרוברטו, עברו מאז 42, 43 שנה, אני מודה לרוברטו, ואני זוכר את עיניו כשהוא מסתכל עליי, והוא מצפה שאני אבין את המסר, ושאני באמת אצא לשחייה. אבל לא היה צריך לדרוך על ידיי, וזה לא היה נעים באותו רגע. באותו רגע סניתי אותו. והוא ידע שהוא צריך לדרוך על ידיי, כי הוא המורה לשחייה שלי. ומורה לשחייה צריך להוציא אותי משם, שוחה.
אני זוכר סיפור שבדרך כלל, משל, מספרים אותו ממקור צן. מצאתי אותו מהמקור של הפילוסופיית הזן. אני מעדיף לספר אותו מתוך תדר של חסידות. ובמקרה שזן וחסידות אינם אותו דבר, ובערך הם כן, אז נביא אותו בבטון, בניב חסידי. היה איש אחד בעל מקצוע. המקצוע שלו היה לגנוב. הוא ידע לגנוב. ובאמצעות המקצוע שלו, שהיה גנב, הוא היה מפרנס בכבוד את משפחתו. וכל המשפחה שלו היו גאים על כך שלאבא יש מקצוע. והמקצוע של אבא הוא מקצוע כמו כל מקצוע. ואבא מפרנס אותנו בכבוד. יום אחד הבן הבכור שלו היה גדול כבר, וניגש לאבא ואמר לו, אבא, אני כבר גדול, מוטב שגם אני אתחיל לעסוק לפרנסתי, ובינתיים אני גם אעזור לך לפרנס את הבית. אז אני רוצה, אמר הבן לאביו, אני רוצה ללמוד את המקצוע שלך, תלמד אותי, למד אותי לגנוב. אב אמר לו, בסדר בני, היום בלילה כשאני אצא לעבוד, אתה תצא איתי ותלמד לגנוב, תלמד להיות גנב. ובאמת, כך היה, כשהגיע הלילה, שניהם לבשו בגדים קהים ויצאו לעבודה. האבא, איש המקצוע, ובנו המתלמד, כי מישהו צריך להמשיך את העסק המשפחתי. הגיעו לאיזה בית בשכונת פאר, סובבו את הבית למאחור, הסתכלו, האבא על הבן, האורות למעלה קבועים, זה אומר שלרוב הסיכויים כולם ישנים. אז האבא, שכנראה כבר למד את הבית הזה מקודם, מראש, ניגש ביחד עם בנו אל איזה חלון, פתח אותו בזהירות, ונכנסו שניהם, בלי לעשות רעש כלל, אל תוך הבית. הלכו לאט לאט, והאב ידע מה לחפש. נכנסו, בקומת הקרקע, אל תוך חדר קטן, שם היה ארגז גדול וכבד. האבא אמר לבן, עכשיו, פתח את הארגז הזה. הילד פתח אותו. וראה שהיו מלא מלא חפצים שם בפנים. האב אמר לבנו, עכשיו בשקט בשקט, כנס אל תוך הארגז הזה, ותברור לנו את כל מה ששווה, את כל מה ששווה לנו לקחת. הבן נכנס אל תוך הארגז, וכעבור שנייה אחת, האבא סגר בכוח וברעש עצום את הארגז, תפס איזה כיסא, ועשה איתו רעש, גרר כיסא ככה במטבח, לרגע אחד, ונמלט מהמקום. הבן רק הרגיש שהארגז נסגר עליו, בכוח וברעש עצום, ולא הבין מה קורה, ולפתע התחיל לשמוע קולות. ברור, אנשי הבית שמעו את הרעש, שמעו את הרעשים, וקמו, ומחפשים, בודקים מה קרה. הוא כל כולו מלא חרדה, לא מבין למה אבא, למה עשית לי את זה, מה קרה פה? הוא כל כולו מלא חרדה, נשאר בתוך הארגז, שמע קולות, צעדים, באים, הולכים, לא מוצאים כלום, מוצאים רק כיסא מחוץ למקומו, חושבים, מדברים ביניהם, אנשי הבית, אולי זה בעל חיים, אולי מה ממו, ממשיכים את החיפוש של בעל חיים, לכיוון החצר הקדמית של הבית, והוא שומע את הצעדים מתרחקים, ובנשימה אחת הוא פותח את הארגז בכל הכוח, ובכך יצא לו לעשות הרבה רעש, פותח את הארגז בכוח, קופץ החוצה, ולפני שאף אחד יוכל להגיד מו,
כבר רץ לכיוון החצר האחורית, קפץ מאותו חלון ממנו נכנס, ורץ הביתה נמלט על נפשו. הגיע הביתה, כולו מלא רעדה וחרדה בתסכול, כולו גם כועס, רוגז על אביו. מוצא את אביו, יושב בפתח הבית על כיסא הבמבוק הנוח שלו, לוגם כוס יין, מחכה. הבן צועק על אביו, אבא, מה זה היה? מה עשית לי? אבא מחייך ואומר לו, רצית ללמוד להיות גנב, נכון? כן, אבל... בלי אבל, עכשיו אתה יודע את המקצוע. עכשיו למדת, ככה זה להיות גנב. וסביר להניח, יש כל מיני סופים אלטרנטיביים לסיפור הזה, אבל סביר להניח שהבן למד. עכשיו, במבט החסידי של המשל, אני הייתי נוטה, אילו לא ראיתי שלשום עוד פעם אחרי הרבה שנים את הסרט The Truman Show, שנמצא למשל בנטפליקס, ואני מאוד מאוד ממליץ, זה זמן טוב לראות מחדש את הסרט The Truman Show עם ג'ים קרי. סרט משנת 98 בדיוק, הוא עוסק באותו משל של המייטריקס, אבל עם הרבה פחות רעש וניאונים, ובאופן הרבה יותר קרוב למציאות שלנו. זה משל עוצמתי לדברים שאנחנו חיים מדי יום. אבל שוב, אני הייתי נוטה בגרסה, בנוסחה החסידית של המשל הזה, הייתי מעדיף שהאבא לא ייקח את הבן שלו לבית אמיתי, בו יש סכנה אמיתית. הייתי מעדיף לכתחילה שיכין בשבילו איזו סצנוגרפיה. כאילו זה בית שהולכים לגנוב, אבל באמת זה בית שהוא שכר, ושהכין בו את הכל, ובני הבית שנמצאים שם הם באמת שחקנים שאבא שכר, כדי שהבן יעשה את האימון שלו וכולי. אבל עמדתי לומר את כל זה, ולפתע אמרתי, הרי זה באמת ככה, כי אין באמת סכנה, אין באמת כלום. הרי אנחנו בתוך סצנוגרפיה כל הזמן, שהמיינד האינסופי, הקוסמוס, האלוקים, איך שתרצה לכנות אותו, לא משנה כל כך. בורא עולם, בהשגחה הפרטית שלו, שם לך את כל המערכת הווירטואלית הזו שיש סביב, כדי שתלמד את המקצוע. ובכל רגע זה רגע של אימון, רגע של אילוף, ללמוד את המקצוע. לא באמת קורה כל זה. לא באמת, זה כמו אצל טרומן, שהיה חי בעולם שנוצר אך ורק בשבילו, והיה כמו מדינה אחת קטנה, רק של כל תושבי, כל אזרחי המדינה היו שחקנים. והיה להם את הטקסט, ורק לטרומן לא היה טקסט. וזה למה שהוא היה הכוכב, וכל היתר היו אקסטרות. אז בעולם שלך, אתה הכוכב, וכל היתר הם האקסטרות. בתוך הקוריאוגרפיה הזו והסצנוגרפיה הזו, שנוצרה על הבמה רק כדי שאתה תלמד את המקצוע. רק על מנת כך שתעשה את התיקון שלך, שתוכל להינתב לקיום משימה כלשהי, הגשמה כלשהי, מימוש הפוטנציאל, זה הכל אותו דבר, מימוש הפוטנציאל שלך, באופן הכי נכון. וזה לא קל, וזה לא צפוי להיות קל, וזה בסדר שלא יהיה קל. כי אם זה היה קל, אז זה לא היה כזה מענג, ואם זה לא היה קל, אז לא היית באמת יוצא משם גנב מקצועי כמו שצריך. אני אוהב משלים, ואני אוהב לצחוק. פעם הייתי צוחק הרבה יותר אל מול דברים שנועדים להצחיק.
היום קשה לי מאוד. זה נדיר מאוד שאני אצליח לצחוק אל מול דברים שנוצרו, נועדו להצחיק אותי. בוא נגיד, אני מקשיב לסטנדאפיסט, ואני שומע מישהו אומר בדיחות, ואני קורא ספר בדיחות, או whatever, מה שזה יהיה, דברים קרובים לזה. קשה לי מאוד למצוא את עצמי במצב שהסטנדאפיסט, המבדח, הספר, ההומוריסטי, באמת מצחיק אותי. לרוב אני רואה אנשים ש... סביבי, ואני מתבונן במה שקורה. אני חושב שזה מאוד קשור להידרדרות התרבותית בה אנחנו חיים, ולסטרס הכל כך קשה שחיים בו, וללחץ ולתחושת הנרדפות הגוברת, לא משנה. אבל מה שכן משנה זה שלאחרונה התחלתי לברור קצת, לנסות להבין במה מנסים להצחיק אותנו. ולדור שלנו, מכיוון ששוב, המשלים נשארים, אבל הנמשלים משתנים. אי אפשר להשתמש היום באותו אופן, באותם כלים שהשתמשנו אתמול, לפני עשור, לפני 5 דורות. זה לא נכון. צריכים לתרגם מחדש את מפת המבוך שהייתה לנו פעם. צריכים לתרגם מחדש את הכלים. צריכים לתרגם מחדש את התורה, את כל תורה. וכן כנראה גם את תדר ההומור. ובעקבות כך, אני מדי פעם שומע על איזה סטנדאפיסט שאומרים עליו שהוא פצצה, שנשים מתים מצחוק ובלה בלה בלה. ואז אני מחפש משהו שלו ואני צופה בו. לרוב אני מתאכזב. אבל תוך כדי האכזבה הזו לא הפסדתי את זמני, כי תמיד אני רושם איזה משהו שמקדם אותי טיפה להבין על מה מדובר. אז לפני כמה ימים שמעתי על סטנדאפיסט, איש קומדיה אמריקאי, שמאוד אוהב לצחוק על היותו שחור, על היותו ניגר, וקוראים לו קווין ראז'. ושמעתי עליו שבאמת אנשים צוחקים חזק איתו, ושהוא מילא ביותר מ-10,000 איש את המדיסון סקואר גארדן בצחוקים. אז אמרתי, נו יאללה, בוא נראה אותו, בוא נראה אם הוא מצליח להצחיק אותי. חיפשתי אותו, מצאתי סטנדאפ דווקא במדיסון סקואר גארדן שלו בנטפליקס. מצאתי סטנדאפ שלו, הופעת סטנדאפ של קרוב לשעה. אמרתי לעצמי, בסדר, יש לנו אתגר. אני חייב לומר שראיתי, כן, שאנשים מתפוצצים מצחוק, אני לא צחקתי. אבל באמצע הופעת הסטנדאפ שלו, הוא סיפר את הסיפור הזה. הוא סיפר שיש לו ילד בן 5. והוא מאוד אוהב את הילד שלו, הבן 5. יש משחק לבן שלו איתו. בין משחקים אחרים, משחק שחוזר על עצמו מאז ומתמיד, מאז שהיה ילד קטן. כשהילד כועס על אבא, או כשהילד רוצה להכריח את אבא להסכים למשהו או לעשות משהו, אז הילד עושה ככה, הוא כמו ספיידרמן, כמו האיש הכביש, הוא כביכול עושה כאילו, מדמה כאילו, שופך על אבא את הקור עכביש שלו, אבא נתפס בו וצריך להיכנע לבנו. והאבא תמיד מסכים למשחק. אז כשהבן שלו זורק עליו את הקור עכביש שלו, האבא עושה את עצמו קלו וקנוע ומסכים למה שבנו יקבע בתור פדיון שבות. יום אחד קווין הולך לבית ספר לאסוף את בנו. והוא מתקרב לשער בית הספר, והוא רואה בחצר הבן שלו בילד באופן משמעותי גדול וחסון ממנו, שבא להרביץ לו.
והילד הגדול רודף אחרי הבן של קווין, תופס אותו ומחטיף לו. פאף, פאף. וקווין רואה בתדהמה שמה הבן שלו עושה? הבן שלו מסתכל בזעם על הגדול הזה ואומר לו, עכשיו תראה. והילד הגדול והחסון ממשיך להחטיף לו כי הוא לא באמת... הוא לא באמת מתמלא פחד ורעדה מהקור עכביש שאינו קיים, היוצא מזרועו של האיש עכביש שגם הוא אינו קיים. והילד, הבן של קווין, לא מגן על עצמו. הוא עושה וו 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 וו. והוא נראה כל כך דואג שהקור עכביש שלו לא עושה את הפעולה. הוא רגיל לכך שכשהוא רוצה לכלוא את אבא, וו, אבל... אבל קלו, למה הילד הארור הזה שנותן לו מכות? לא. אז קווין קולט שהוא צריך להתערב והוא רוצה ללכת לשם ולתפוס את הילד הגדול והחסון ולזרוק אותו, להעיף אותו לכל הרוחות. אבל הוא מבין שלא, הבן שלו צריך להבין, ללמוד משהו מזה. אז הוא רץ אל החצר, מתקרב ואומר לילד שלו, עכשיו אתה ניגר! תעזוב את השטות הזו, עכשיו תן לו מכות! תחטיף לו, תפוס את האגרופים שלך! תגן על עצמך. והילד שלו לא יודע אולי מבחין, אולי לא מבחין בין המשחק לבין המציאות, אבל הוא רואה באמת שהוא חוטף מכות, ושהווו הזה לא מונע מהשני להמשיך להכות אותו. ואבא אומר לו, תפוס את האירופים שלך ותחטיף לו, תעשה את מה שאתה צריך לעשות. ובאמת, הוא קם ומתחיל להחזיר מכות לילד הגדול והחסון. הילד הגדול והחסון הוא לא מוכן לזה. הוא היה מוכן רק לתת מכות, לא גם לחטוף. אז הוא לפתע מופתע ומתמלא חרדה, והוא לא יודע מה הולך לקרות לו כבר. אם כבר הילד הקטן הזה כבר מפתיע אותו עם אגרופים קטנים אבל עשויים ברזל, מי יודע מה? אז הילד הגדול מפסיק להרביץ לו ובורח. הוא נמלט על נפשו מתוך ההפתעה שנותן לו הילד הקטן. אז האבא רץ אל בנו ומחבק אותו חזק ומסובב אותו. טוב, אולי אני עכשיו זו הגרסה שלי של הסיפור. אני לא זוכר בדיוק. אבל העיקרון הוא זה. הוא אומר לו, יופי ילד, עשית את זה יפה, אני גאה בך. והילד שלו, אז, עושה, אבא, עכשיו אני מבין מה קרה. זה היה מחווה, תראה, וווו, וקולה את אבא שלו בתוך קור העכביש שלו. ואבא משחק שוב את המשחק. הוא אומר, קלעת אותי, תפסת אותי. אבל הילד עכשיו יודע להבחין. יודע להבחין בין רמה אחת לבין רמה אחרת, בין משחק אחד לבין משחק אחר. עכשיו הוא ידע להגן על עצמו. וזה לא קרה בתהליך ארוך. לא רק במשל הזה. אחד מהדברים המאחדים את שלושת המשלים שלנו, זה שאין בהם שום מהלך. יש בהם קפיצה על תהום. יש המון דברים בחיים שהאופן היחידי בו אפשר לפתור אותם זה לא בתן לי קצת זמן, אין לי מספיק כוח, אין לי מספיק זמן, בוא נראה שבוע הבא, בוא נראה איך נעשה את זה. אנחנו צריכים לתכנן. לא, זה לא פועל ככה. יש מלא דברים בחיים שעושים אותם בחיפזון, כמו יציאת מצרים, במכה אחת, בקפיצה על תהום. אין זמן לארוז מזוודות, אין זמן להעביר את הבית למישהו אחר. שמעתם יהודים בצרפת, יהודים בוונסואלה? אין זמן אפילו למכור את הבית, לא משנה. שמעתם עם ישראל, עם ישראל קום על רגליך. שמעת אתה בחיים הפרטיים שלך, שמעת את, יש מלא דברים שהם לא בבחינת חודש אדר, שעוברים שנים על שנים בתוך מגילת אסתר, תוך כדי שאנחנו צריכים ללמוד לקח.
כי הלקח הזה ישמש לנו להבא. ואז רק בסוף מהלך אדיר יש ונהפוך הוא שישלטו על יהודים על אויביהם. נו, יש מלא דברים בחיים שהם בבחינת חודש ניסן הבא עלינו לטובה. לא בהיעדר ועדר להדר ומשם לאדר אדיר, אלא בבחינת נס. אתה עושה מעשה ואתה מעלה את המעשה שלך על נס. וככה יוצאים מן המיצרים של מצרים, כל שנה מחדש, כל יום מחדש. מלמדים אותנו חז"ל שיש 1,080 חלקים, ככה מודדים את הזמן בתלמוד, 1,080 חלקים בתוך כל שעה. כל אחד מהחלקים האלו הוא בערך 3 שניות ושליש. כנגדם לומדים בתורת הקבלה שיש 1,080 תמורות, פרמוטציות של השם הקדוש הנכתב י' ואחר כך ה' ואחר כך ו' ואחר כך ה', הווה אומר 1,080 סידורים של אותם אותיות עם כל הניקודים האפשריים להם. קל מאוד לחבר את ההקבלה ולקלוט שמדובר על שם אחד לכל חלק של השעה. וכל שם כזה הוא משל לעת רצון שונה מזולתה. העבודה שלנו זה לחיות עם הזמן, לקלוט ולהשיג את עת הרצון לכל דבר. ועכשיו שאנחנו עומדים להיכנס לחודש ניסן, זה הזמן בו עלינו להתנהג בצוויון של העת רצון הנקרא בשם, המכונה בשם ניסן. לעשות, לפעול בצורה של נס. לקפוץ על תהום, לא לפחד. כי מי שמפחד, הוא לא יוצא ממצרים. מי שמפחד, מת ונקבר במשך ימי מכת החושך. רק מי שלא מפחד, מי שמעז, מי שמוכן מהרגע להרגע, בחיפזון, בביטחון מלא, לרוץ כמה צעדים בפום, לקפוץ על התהום, הוא יצא אל הדבר הכי טוב שיכול לקרות לו, מהמיצרים אל רוחב המדבר, אל המרחב, מן העבדות אל הדרור, כדי לעבור אחר כך בעזרת השם מן הדרור אל החופש, ומן החופש אל החירות, אל גילוי האמת, החירות על קורות ליבו של האדם. חברים, חברות, אני מזמין אתכם, זו עבודה קולקטיבית, קהילתית, הגאולה. זו עבודה של לקדש את עצמנו, להוציא את עצמנו מתוך העדר שצריך להתהדר עד שאוחז ונעדר, לעשות נס, לקפוץ ביחד, לתפוס את עצמנו בידיים, ובעזרת השם, בעזרת כל מה שהופך לעת רצון, תכנה אותו איך שתרצה לכנות אותו. זה לא משנה. לתפוס את הכלים בידיים בתרגום הנכון לך ולהיום, שלא בהכרח זה התרגום הנכון של הכלים שהיה נכון לך שלשום או למישהו אחר גם היום. לתפוס את עצמנו בידיים, ועל מנת לצאת הפעם, בפעם אחת ולתמיד ממצרים, לקפוץ על התהום של העולם המדומה ולאחוז באהבה בעולם האמיתי, לאחוז באחד העושה אותנו, את כל אחד ואחד מיוחד. הבא.
בואו איתי חבריי, אנחנו יוצאים ממצרים. שבת שלום, חודש טוב, ותודה שליוויתם אותי עד כה.